מיליון. אנחנו בפרשת בהר, תופי שני א', שפס אמס דבר המסכל, לפוסיק ואורץ, לסימוך לבית סמיסס, גאירם ותשובם אתם עמודי. שפס אמס מדבר בכלל מה זה כל העניין של שמיטה, ברמז, איפה זה היום, כפי שזה היום זה רק מגרבונן, ואיך זה מדבר עלינו, אתה צריך להפנים כל דבר בעולם. הקדוש ברוך הוא נותן לך הארץ, אבל אומר לך לא סימוך לצמיסס. אדם צריך לדעת שבא לפה לעולם הזה זה לא לצמיסס. גאים ותוישובים אתם עמודי. מה זה גאים ותוישובים? הגאה זה לא תוישב, תוישב זה לא גאה. שבני יסור צריכים ליאז בעולם הזה גאים. בעולם הזה צריך לדעת, לידע, כי איקה שלהם למעלה. האיקה של יהודי זה לא בעולם הזה, העיקר, השורש שלו נקרא לזה, זה למעלה. פה הוא לא יותר מגר. בית התויס כהנם, תויס כהנם, הוא אומר, המלבן, מסביר את התויס כהנם, שאולם אינה תויש בזה אולם. כי נשמוסוי היא ממעל. משם בא ולשם ישוב. זה שאומר כי גאיר לא יחי אימך. מצד, מה זה גאיר? מצד החלק הלקאי שבו, שזה העיקר שלי, אז מצד זה ונחיש מה? נשמה לי הגאיר. אני לא יותר מגאיר. מצד השורש של בן אדם. ושום, למעלה חיזוסי בקודש, לא יבואי למשופלם. רק מה? תוישב ככל אבו ישראל. מה פשוט תוישב? מה זה תוישב ככל אבו ישראל? תוישב ככל אבו ישראל זה נקרא שאם אני... תוישב ככל אבויסי זה נקרא שאם אני כן נמצא פה, אני אהיה פה כמו האובס שלי היו פה. כמו האובס שלנו, ב-2021. שאומרים, כמה נתנו לנו תזכורת. תוישב מצד החומר אשר היחד לאילו. הוא אומר, כי גאינם ותישובים אתם מודי. די לעבד שיהיה כרבוי, כמו שרבוי, הקדוש ברוך יקר ביוכל שור שלנו כגבויה. יפול בחיים האלה הזמנם, כגר יסגור פה במשך זמן. אבל מכל מה שאיר, זה לא עכשיו. נביא את החוי בסבובס, שחוי בסבובס אומר, ורחש בנפש, שאדם צריך לדעת מה זה הגירוס, לא אלו מזה, ויחשב מלוס אלוהי. כמלס אדם, מה המעלה של אלו מזה? אדם נוכרי מגיע לארץ נוכריו. גם תוצח וגם צוולת. איך, מה עושים עם תושבים זרים? מגיע למדינה זרה, ולא מכיר את אף אחד מהמדינה שמגיע להם. ולא רואה איך מהם יודע בו, ואף אחד לא מכיר אותו. אז איך הוא נכנס למדינה הזאת? שעדיין ההורץ, הממשל שם שלה, המדינה הזאת, חום על עולה לגרוס, החליטו מה עושים כך וכך. אבל מה? זה מדף, מה אתה יכול לעשות פה? נותנים לך תפקידים, זה הטוב, מה שיסק אם ינדו לבוא, מה שיציר שאתה תתקן בעולם. מן התנועים? שהוא חי בהם, בשביל לקיים את מה שאומרים לך, יש תנאי לזה. מה זה התנאי? אכנוע, שיפליס, לעזוב את הגאווה,
להתרחק מן הגאון והכל, כל זמן שאתה חושב שאתה לפני הכל, זה בעיה. אבל ברגע שאתה יודע שבעצם אתה רק פה לתקן משהו, אז אתה נותן את ההכנעה ואת השפלות, וזה כמו שנאמר, הוא איך את בור לוגר, איש בצ'ופת, באת לפה ולהגיד מה צריכים לעשות, מהם שיהיה מזומן לנסיעה ולהתקה. אחד התנאים זה שאתה רק באת פה כמו החובץ חיים, שאל מישהו בא לחובץ חיים ואז שהוא גר כזה פשוט, שאלת למה כזה רב גדול יש בית כזה פשוט, זאת אומרת אתה נוסע לעסקים פה שם, איפה אתה מתחסן במלון, למה אתה לא לוקח בית ענק, זה מתאים לך, אתה רק נמצא באמצע הדרך. אני גם פה רק באמצע הדרך. אדם צריך לדעת שמזומן לנסיע להתקה. ולא ירגיע ולא יתניח נפשי. אין לך זמן להרגע, אין לך זמן לנוח, אין לך זמן לפרבנגן דצייט. עכשיו יש להם שעה, אנחנו שם סויפה. רם מישהו מתאר בשבס אחרי הצהיים, אפשר לתאר איפה אתה הולך. תרגי צייט פטריים, להבריח את הזמן. אמר לו, חסם סויפה, יש לך מדי בזמן, ושפטרי בצי צמיע, תגרש את הזמן אליי, אני אין לי מספיק זמן. אחי, תנאי הגרס בעולם הזה, למה קדוש ברוך חסם לך תנאי, שלא יניח ולא ישקוט, ושתדע, צריך לתת הכנעה כל הזמן, בגלל שאתה בוי גר באמס, וביסטור וזיכסטור. אתה יכול להיכנס במקום שלא שייך שם, ואומר לך שלום, מי אתה, מה אתה מחפש פה? ואתו בואי אלה כיוחד הבודד. יש לך רק חבר אחד פה, אשר אין לו צבס, אין לו צפסה, כי אם אדוינה ויחידי שיש לך, שהכי אכפת לך, זה אדוין שלו. ולא יחיים לו לו, אף אחד לא פת, אף אחד לא מאחם, כי אם בואי לוי, אל כן הסייחד, ואת בודדות, איתי בבדוסו, איתו בבדוסו, ויוכל אל גמי לוי, ותחכה שקודש ברוכי, ייתן לך ותפחד מהעונש, וקבל עליך תנאי, הגר אשר הסיכו עליהם על נפשכו, כל ימי חייך בואי למעזר, תגיע אל הנעימוס בואי למעזר. זה משווה כדי איסר וחוי וסלמוס מן הגייס בואי למעזר. כמו שאמרנו, ברגע שאתה חושב שאתה כבר פה תוישה ולא גר, מתחילה בעיות. יש את הפיורץ, אומר על הכתוב, פסקן אסקו ופלוסדוק, ויש תקונס לטרקנן. פשש ויישב, אז הוא אומר, אי אפשר לדוריק בחיים לאור אלדים באוילם הבו, אם לא טעמת את זה באוילם הזה. זאת אומרת, אדם עושה תוירי מיצס הלושם ללימודו בלי שום דרקוס, אז הוא עושה מיצס, אבל חסר החלק של אוילם הבו שאתה יכול לטעום בתוך התוירי מיצס. תויה מיו חיים זוכי, זה נקרא הסקן עצמו ופרוסדו בעולם הזה בתויה מיצוס, מה זה נקרא? תיכנס לתויה מיצוס כבר בעולם הזה בתוך הטרקלן, פה אתה יכול להיות כבר בועל מבו בטרקלן, ולעסס מיצוס אנושי מלמודה, רק מה? כל מיצו יש לך הזדמנות להיות אחדות גומר עם היזבורך, בוציס מנעמידס כלל הנקום מלבישם. אז אתה יכול לבוא על הקדוש ברוך הוא אומר בפיוז בפרשס כסובי, עכשיו מורים את כולם לעשות צ'יבה, רוס ודוס צ'יבה, והפיוז אומר בפרשס כסובי, מה זה עניין הצ'יבה? צ'יבה זה נקרא לחזור בחזרה לנקודה של השורש של בן אדם, שיעסכו לנקודה שבלב, הכלי למכל מידס הצ'יבה, כמו שאמר הנקידה של חוכמה. ואחר כך הוא צריך לראות שכל מה שהוא עושה
לא נתנתק מהמקום הזה שקוראים לזה חוכמה. ואחר כך, כמה שאתה עושה, מה שאתה, אתה כל הזמן דבוק בטעמים, בשמחה, בשורש, עויז וחזר מכל מה. ומילא שם בנקודה של השמחה, שם אתה נמצא נקרא הסכם עצמו בפרוס לבואי למזה, מה הפירוש? כל טעם, את כל פעם אתה צריך להתחבר עד מעלו מעלו, אז מילא אתה נמצא באוילם הבון. לא עושה לגן צערוי לפנמנש. פרש עימודי, נמשיך הלאה, פרש עימודי. פרש עימודי, זאת כמו יקדישוס היסבורך למעלה. מכל, אני רוצה שתהיה, אתם עימודי, תהיה בדיוק כמו, מה כמו אני? כמו שאני לפעום עם יורד למטה איזה אור, וזה נהיה גליה, ואחר כך זה נעלם, זה נהיה סוסים, כמו שהיה לנו במירון, זה היה סוסים, אבל מצד שני רוצה, שאנחנו נתן לו את התשוקה, ונראה אותו בצורה כזאת, שאי אפשר לראות אותו באף פעם בכזה, חוכם מקידה של חוכם כמו שהיה, הגמור אומרת, ש... הוא עומד מסכת הפסוכים, אומרת הגמור, מה ידחסיב, אומר לך כהנה, משים לי בשמוע ברב יויסי, מה ידחסיב למנצח, נזמור לדובד, סתם לומדים מה זה מנצח, מנצח זה נקרא, המנצח של התזמורת, אבל אומר הגמור, לא, מנצח זה גם ניצחון, זמנו למי שנוצחם אויסוי ושמח, אנחנו צריכים שירה לריבון שלנו, שאפילו שמנצחים אותו, קדוש ברוך הוא שמח. בוא יראה, אומרת הגמרא, שלא יקמידס הקדוש ברוך הוא מידס בוסו ודום. בסב אדם שמנצחים אותו, הוא נראה כולו עצוב. שבועיים לוקח עד שהוא מתעשת מזה שמישהו מצח אותו. הקדוש ברוך הוא בדיוק הפוך. נוצחנו ישראל ושמח. כשנאמר, ויואים אל השמידם לי למוישה, בחירה עומד בפרס לפנות. רבוש היה משתמש למלשון, תמשכו אותו בזקן, תנבחו אותו עליו כמו כלב. היה מרחיץ בקלאפ השמיה, מהניה, מה הפירוש? כשאדם מדבר אל הקדוש ברוך הוא, וטענות, בעצם מה הוא רוצה אז? הוא רוצה לנצח את הקדוש ברוך הוא מכאן ויוכל. זאת אומרת, הגמור הקדוש ברוך הוא יש לו תענוג מזה, וזה שמח מזה. ועוד שהקדוש ברוך הוא שמח מזה, לא רק הוא שולח לך את השמחה, הוא גם לשלח את המילים שתוכל לנצח אותו. למה? כי היות שיש לו תענוג, אז ממילא הוא גם עוזר לך עם הדיבורים האלו. כי לי זה, אין כזה מושג שאדם ינצח את הקדוש ברוך הוא. רק מה הקדוש ברוך הוא שולח לו בכוונה את המילים, את הצעקות, את החיצפה כמו שקוראים לזה. אנחנו רוצים את כולם שיין יידן ככה, איך זה מתאים, איך זה זה. זה בערך שהוא נראה אצל לילך מלפני עשר. ברגע שאדם מאמין ויודע שהקדוש ברוך הוא שמח בזה שאנחנו מגלים אותו, אבל ברוך מז'י בזה. שיחק מחבורים בבית של הסבא והוא יצא מהמחבור, התחס לסבא, בחר לבר שם טוב. מה קרה? מה לבר שם טוב? אני כבר מתחבא מעל שעה ואף אחד לא מחפש אותי. התחיל לבר שם טוב הקודש גם לבכות, הבורים שלו מתחבא מעל 5,000 שעה וגם לא מחפשים אותו. ושהיה אומר כבר 5,000 שנה הקודש ברוך הוא מחכה בסבלנות שנגרה אותו, נהייפטון צפלין בסבלנות, מתחיל לאבד את הסבלנות. כן צריך לי אז בני יסור באוילם הזה עליי. ברגע שאתה עליי פה, זה אוטומטי, חסידם, טוירוסון, זה החלק הגליה, שאדם לומד טויר, זה הגליה שיכול, על ידי הטויר יכול להגיע לגליה. מלאכת, אבל הוא צריך לעשות משהו גם למלוך, הוא לא יכול לשבת כל יום. רק בתוירה. אז התוירה זה החלק של המלאכתו, זה החלק של הסוסים.
והטוירה זה החלק של הגליה. זאת אומרת, גם צעבוידה פנמנט של דירות. ואפילו מי שצורך, אפילו מי שצריך, להשיג בפרנוסה. מביא פה, מי שצורך להשיג בפרנוסה. גימל שורס וטוירה שור, אחס. זאת אומרת, אני צריך להיות בעבודה שלי, חוץ מה צריך ללמוד. אף בכן צורך ליאס הטוירה כבר. מה פשוט הטוירה כבר? יש מהישמוך איסור, שאומר שיש הלוכה. שאדם יראה שבדרך לא יהיה לו מים מטול ידיים, אז אדם יכול לקבוע סעודה מהבוקר, נוטל ידיים וקובע סעודה לכל היום, עיקר שלא ישיח את דעתו. אותו דבר, אדם מתחיל את היום עם טוב, מהשיעור של ספסמס, כל אחד כאלה שכבר הקדימו מקודם, אבל יכול להיות מתחיל את היום עם העקבה. מה זה עקבה? זה כל זה מה בנפש, לא רק אני צריך שתהיה שם פיזית, אני צריך שכל היום תהיה מחובר לתואר, וזה מילא כל דבר שאתה עושה במשך היום, מה שלמדת בבוקר שזה התואר או שזה הספסמס, אתה לא זז משם, ואתה כל הזמן, הנקודה שבכל דוחך דוראי מלווה אותך, אז בעצם התואר זה הכבר, נקרא זה האור תואר. זה הכבר. מה זה הכבר? הכבר זה נקרא שזה חשוב לך יותר מכל החיים. זה מכל מה שאתה עושה במשך היום, זה הכי חשוב. היה, זה נוצר לבאוויץ' שעלה במרש, היה יהודי שעבד כל היום והוא החליט, הולך לעזוב את העבודה. ובא לשאול את הרב, מה זה לעזוב את העבודה הזאת? זה טלת מפנסת את טאנס בספיר. אז מה אני אעשה? תתחיל קודם שעה אחת. אחר כך תחייש שבעצם כל מה שאתה עושה זה בעצם רק בשביל להתחבר לשעה הזאת של לימד התורה. אז הוא שאל אותו, איך עושים את זה? אז הוא אגיד לך משל. היה יהודי שהיה סויכר, היה שקלוב וסויכר, הוא גר בשקלוב. בעשר חודשים היה בדרך, ואיזה חודשיים היה בבית. נו, צריכים לשאול את השאלה, אז למה קוראים לו שקלוב וסויכר? הוא רק בשקלוב חודשיים, אבל יותר מהזמן, הבין את זה כניו יורק, לוס אנג'לס, ואיזה ידע אצלכם. מה, למה קוראים לו שקלוב וסויכר? רק מה, אפילו שהוא בדרך, זה הכל בשביל להגיע בחזרה, שיהיה את המניחה בשקלוב. זאת אומרת, אפילו שאתה לומד, אתה צריך לצאת את העבודה, אבל כל הזמן הראש שלך זה לחזור לשם. זאת אומרת, גם אבלדניקה, שהיה אחד שאבלדניקה רצה לעזוב את המסחר, ולשב וללמוד, ללמוד ושמוד להיו קצת, אמר לו, בשם אויפניש, אתה צריך לעבוד. יצא וחזר וקרא מוטלט שנובל לגבי, ואמר לו, תשמע, היה פה קודם אבלדניקה. הוא אמר שהוא רוצה ללכת ללמוד, ואמרתי, בשם אויפניש, שלא בא בחשבון. אבל אני מכיר אותו, בטח כן יכנס לו בסמדיש. אז אם ככה, תעמוד שם ותגרש אותו. וככה היה, הוא גרש אותו בסמדיש. עבר חצי שנה, אבלדניק עוד פעם תפס לחזור לבסמדיש והגבלו איזה זה נכנס למוטלט שנובל רבי זוכר לפני חצי שנה אמרתי לגרש אותו הוא חזר עוד פעם לבסמדיש אמר מוטלט שנובל עכשיו את יכול להשאיר אותו שאל אותו למה? הוא אמר לפני חצי שנה הוא שאל אם הוא שאל אותו אנחנו נשגחו את דבר עכשיו שלא שאל אל תשאין דבר זאת אומרת, זה צריך להיות משהו קבוע בתוך הנפש שלך. לכן, הויסו מצווי שמיטה. זה כל הנושא של שמיטה. פה צריכים כל יום כמה שעות לעבוד, אבל צריך, איך אומרים, היחס צריך להיות שלוש נגד אחד. זאת אומרת, עומד שש שעות, אף מצווה ישולנו. הרב את שנאח שעוד אף שנדרה ישולנו. לכן, הויסו מצווי השמיטה.
שמית הקדוש ברוך הוא נתן לך שנה שלמה פנויה כנגד השש שנים שהיית כל כך עסוק, על פי שיש שונים היו עוסקים במלאכתם, גם עם השלוש שעות ובאותו ידי שעה, ואיך שלא יהיה, אין לזה את הקביעות של שנה שלמה כמו צבא קיבל. ואיך אומרים בישיב את פעמיים 12, זה לא פעם 11-24. אותו דבר פה, שנכון שהוא עומד כל יום שעה, אבל זה לא מגיע לשנה שלמה. ואפי ששיש השונים היו עוסקים במלאכתם, השמיתו היו פנויים, אבל מקום כדי שהיו סופרים, אחר השמיתו והיו יבולס, כדי שסופרים את הימים, סופרים את השנים, גם עכשיו בספירה סרוימה, הוי להר שמלאכתם ערה, אדם מה הוא סופר? הוא סופר, רוצה להגיע למיליון. הוא סופר שהוא היה במקום, הוא סופר כמה כבר עזב את המקום. אותו דבר פה, הספירה זה בא לדבר שאתה מראה שזה חשוב. ומילא זה להר שמלאכתם ערה, ויבוטל כל המלוכס אל השוויסר. סך הכל מחפשים כל הזמן את השוויסר. נביא פה בני בינו שין תז'רוב. בני בינו שין תז'רוב. אז הוא מביא שם גם צריך, אז מה זה עניין של השמיטה? אחר כך אומר שהקדוש ברוך הוא נתן את הזמנים האלו לדע שתדעו שחי עבודם בכל שבס ללמד תורה. מדי את הולך עזרם כי בשבס הולכם הנושם ונושם לבין יכולים לשמוע את דבר תורה. ועד הנאמן שנס השמיטה. התורה אומרת כל איסור בשנת השמיטה שהיא בראש השונה, והוא אומר למען ישמי ולמען ילמדי. כל התכלס זה להגיע ללמד התורה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לך את השנה הזו בשביל להגיע שתרוס כבר. תהיה פנוי ללמד התורה. רק מביא גם את למטה מביא פרשת ויקר, שמשער השבס ברוכה, השבס משאיר לך ברוכה, הקדישי לכל היומים. צריך ימי המעשה לברות לשבס. אותו דבר, הוא אומר שכתוס את גן, צעבוד, פנמנש, ותמיד להגיע לקדיש ברוך. הוא אומר אותו דבר ברי שחוב ג' זוג תדעו דלושן. העצה של התויר, ישמשכי כל השישו שונם אחרי הקדישה. חיין כסיב וחוסבוי. ושופסו מש מתומד, לא אלום תמיד תהיה שופסו. ולשי שונם תיזה, נמשך האורם משוויאס משמיטה לכל השונם, וזה העניין של הספירה. להמשך כל השונם אחר השמיטה, אתה דבר במאה המעשה. להמשך גם שבס קוידש. וזה כל שיוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יוצא, ללמד על הכלל, כאילו יוצא. וזה מילה די שאדם, עם כל זה, די חלק הקדישה, יכולים לבט לכל המעשם לקיד הקדישה. עושה גנץ הווידה שאדם צריך לבטל את עצמו עם גנץ נצים ווידה כלום. אחר כך אומר את הבוס שין מהם א' בוס שין מהם א' זה אומר שאין גדול פריה הרי פינם יופס כסבוע אל אורץ ושוף סורץ. מה זה ושוף סורץ? הוא אומר איקר כמו שכתוב בשבס, כל בחור נלילה וסעת ביום ישבו איטליין, אותו דבר בשמיטה שנקרא שבס, ממנה בו השפע, זה שש שונים לפני יום. וזה אין ויתר. וכן היא במאה המעשה, שצריכים להסבטל אל השבס, אז יכולים להגש הקדישה בכל היומים. אותו דבר בשבס, בכל בחור נלילה וסעת, ביום ישבו אותנו, אז כמה שאתה מבטל את עצמך לשבס, אז ככה אתה תהיה, ככה אתה לא ידיע נפרד
מן השורש. זאת אומרת, נספר מעלה לברבא, שהיה עבר, אני הייתי אצלו פה בבני ברק, בטבריה, בנגדי, איפה שהיה הולך, לגל זוגן, עיר בנה ירושלים, עיר בנה ירושלים. שמעתי מיהודי, ולכן צריך שמתי שמושה ללו ובא לארץ ישראל, הולך לפרד מהריג'נה. הריג'נה אמר לו שהתלמיד הם בר שם שבאו לארץ ישראל, לא נשאר מהם זכר. למה? זה הקובץ של ירושלים, שהם לא באו לגור בירושלים. זה מילא שילך לגור בירושלים. ומושה ללו וזה מנדל. משה מודחוי היה מאוד עניות בירושלים, זה עבר לתל אביב. אבל הוא קיבל לעצמו, לכל מקום שהוא בא, עיר בנה ירושלים, עיר בנה ירושלים, עיר בנה ירושלים. עד שהגיע לטבריה, אז טבריה, מה שיש גם קדישה, ואולי מבזה את טבריה די של ירושלים, זה מה שיקנו לו בית שם, מראה גם חשיבות לטבריה. אבל כל פעם, ימי ישלים, לא ליאס ניפת מהשרש. וזה הרמז, לא ישימוקה לצמיסס. אתה נכנס למשהו, אל תיכנס עם כל הראש שלך לשם. תשאר פנוי להובלה, אומרים זה. אדם עושה פנוסה דרציים בהתר ולא יביסה. התר סטאץ' משוחרר ולא יביסה, לא קשור שם. זאת אומרת, שלא יהיה מסנקה ורוחק לגמרי מן השורש שלמעלו. זאת אומרת, שקוסף גאילה תתני לאורץ. מה זה גאילה? בשנה הזו אתה מראה שאתה לא קשור לאורץ, כי כל האורץ זה סך הכל אין השם לקח ובו יש השון הרחס השון. המילה בשביל זה נתנו לך את האורץ, כי כל העולם היותר קשה. אומר החידור, איפה אדם יכול לחיות הרבונים שלנו? הכי בארץ ישראל, כי שם נברו אילום. ככל שמתרחקים מארץ ישראל, זה עוד יותר גשמי. רק אסבנו בכמה מקומות, כמו שיש גאולה בנפש, כך אנחנו עם אדם היום של התבודדות. כן יש עניין בזמן שבא שבת. אותו דבר במוקר עם זה, נמצא בשמיטה. כמו שיש מ"ט ארתים. שצורך עוד, הם לא רוצים מהם, כל מה שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לפה. זה מוכר שאלה? זה כן, שתי שאלות גם, זה רק הולך בשתיים היום. אני, יש לי אחד, אני אקריא לשתיים. בן אדם, איך, זה, מה שהרב אומר למעשה זה שבן אדם צריך להרגיש שלם גם בחומריות. זאת אומרת, גם ב... נכון. גם כשהוא מגיע לעולם הזה, גם כשהוא מחזיק בעולם הזה, או... אני רואה את זה בחיים אישים, זאת אומרת... אסנגט, שלופנגט, וויינגט. לא, אבל גם כשאתה בנפילות. זאת אומרת, לא כשאתה למעלה, אלא גם כשאתה למטה. לא, לא, שמח בחלקוי. איך אומר, הוא אומר, מה דו אתמול פיורץ? הפיורץ אומר שכל זמן שמצטער מן הירידה. זאת אומרת, זה שעשית ירידה ואתה תתחיל להצטער, אז אתה מפרד מהחוכמה. זאת אומרת, כל זמן שמצטער מהעיר, זה לא נותן להם מנוחה, הוא בצער מזה, סגור מזה, זה לא, זאת אומרת, זה כמו צוצית השתק עם הריבונו של עולם. זאת אומרת, לפני כן אדם צריך לעמוד כל הזמן, להיות קשור עם כל העשר ספירס. אבל כשמתי שהקדוש ברוך הוא קו יוכל מביא אותו לאיזה ירידה, אז הוא צמצם את הקשר שלו רק לנקודה קטנה, כמו שאמרתי, בירושלים יש את האמפר אחד בתוך החדר מדרגון, אז אל תנתק גם את האמפר הזה, כי ברגע שאתה מסתכל על האמפר הזה, אז בכלל לא תראה איפה ללכת. אז מילא כל הזמן, הוא צריך למצוא את הנקודה של האור, ולהאמין שזה נמצא, אתה רק אמונה, אין מה לראות שם. מה זה? בן אדם רוצה להיות במקום מושלם. ופרקטל. זאת אומרת, למצוא נקודה טובה אני יודע, אבל איך לשמוח שם באותו רמה שאני אשמח כשאני נמצא במקום גבוה, כביכול. אני לא מבין מה זה גבוה, אבל... זה אני מסביר. כל העולם עסוק עם הכוח הגרעיני. מה יש בכוח הגרעיני? זה הקליים פלש עליה. אז כן, מה אנחנו לכתיק אגם צשטות, זה יכול להחריב עולם שלם. מה, זאת אומרת, הכוח העוצמתי שיש בחיולי, באטום, באלקטרון,
שמה זה נכון שזה הנקודה, אבל הנקודה הזה כזה עוצמתי, איכותי יותר מה שהבית שלך, שזה כמותי, והנוחיות שלך, והספה שלך, וזה קרצור דמריקנדו. זאת אומרת, כשאדם מגיע לנקודה שקוראים לזה חוכמו, בעצם הקדוש ברוך הוא ממנף לו את הקשר, לא מוריד את הקשר. שאמרת לו, השם נוסן, כל שאתה תחיה, השם נוסן, ברגע שזה השם לוקח, השם נוסן נהיה עוד יותר ברור. זאת אומרת, כשאדם יש לו את כל הקורמה, עד שמגיע לחוכמה, זה ראש היה אומר, עסק שומיים, כמו שאתה אומר, אורך דור ונורך דורתן, עסק שומיים שום אותו. מדברים בשיעור ספסמס, מדבר אסתר טיפן הקווה, מאסתר שטיקל מזוינס, וספר עושים שיגנס גשמק, אבל שום אותו. הציר שאויל, שאדם נכנס למקום של שאויל, שהוא אין לו במה לאחוז, לא בבינה ולא בדעס ובשום דבר, ואז הינקו את זה, או שיש לך את הנקודה שיש לך ראש חלודה. בתם רגעים, בלי הנקידס החוכמה, אי אפשר לחיות. בזמנים אחרים הנקידס החוכמה נמצא שם, והוא כבר התפשט, הוא כבר התלבש בעוד לבושים. זה מילא מאמינים שיש גם חוכמה. ברגע שאדם, והחוכמה, רגע, שנייה אחת, והחוכמה זה, אתה נמצא בחדר של המנהל, אתה לא נמצא זאת אומרת, אתה עכשיו חותם על חוזה של מיליונים, נכון שאתה לא רואה את המיליון, אבל מתי שנכנסים עד למנהל, בעצם יש לך פה אפשרות להגיע לעשות עסק שבחוץ לא היית מסוגל להגיע לזה. זה נקרא אמונה. אבל בן אדם לא צריך בכלל לשאוף להיות כמו כאילו. אמרנו, צריך לשאול, זה מה שאמר, הרצוי והמצוי, לא לכבות את הרצון. הרצון זה לפעמים זה מתאים למצוי, אבל הרבה פעמים זה לא מתאים למצוי. אז מה אדם עושה? הוא מכבה את הרצון, תשאיר את הרצון, תשאוף, תתפלל, תלחם עם הרבון שלום, חברו שאמר, שכף אמור בדבות, אבל זה השאיפה, זה התפילה, זה האמונה, זה הציפייה, זה המוטיבציה. אבל לסגור, לצטער ולסגור מזה, שם השאלה מה הצער עושה לך. מה הצער מביא לך שאתה לא סוכניש, או שהצער מחבר אותך. הצער זה משהו שיכול למנף אותך, ולא לקח את הצער שיסגור אותך. רק קוץ כמה דנפילניש הזה יגפר לך ודגרר, שאדם כבר רואה את עצמו גמור, עבוד, אין לו תקווה. הפוך, תכיר את ההזדמנות שיש שם בתוך הצעה הזאת. לא סדה גמצא, הוגה ישראל, סדה מזמן היית. זה אומר פה, מביא מדש, ככלל יסור בדשין צדיק זין. זה אומר, הקדוש ברוך יוציא אותם מהאמס, לעוד שהחלק של יהודים זה הרבה משלו. ארץ אסור בסמיגדוש זה מוקם. זמנם זה השבוס הסמיד, והכל תלוי בך, הכל תלוי בבני ישראל. כפי מה שנבר לי הם, נבר רק החלק בשום עולם. כמה שאתה מברא את זה, כך אתה, כל הנה את המוקם שאתה נמצא, ואחר כך בעוד סטוף, וקידשתם השנס החמישים, כי הזמן והמקום הם לבושים גשמים. ביציאס מצרים אתה גאולה וחרס אל הפנימיס. זה נקרונח, מגיד חצי שביעס, במיד בסיני, באיך, בחוידן, שונה, שיינס, צייס המרץ מסיים, יש שם אוילם שונה נפש. לא הייתה זה צייס בני ישראלם, אז המוקם והזמן הם יוצאו גם מרץ מסיים. יוצאו כל ציבס השם, רק שהכל תולי בנפוש יש ישרוד. כשנגע לי, יוצאו קילה מן המצא, הסתו וטבע. פרוח הקדוש ברוך יוצא שגם אדוימם יהיה חי. מה לו, הוא עץ דיוס השם. ובאורץ אין לך שום דבר, רק נקיד של חוכמה, אין לו בינה, אין לו דעס, אין לו שום דבר. הוא מכניס אותן למקום של אורץ בשביל לגרול אותו משם. מציין דגדור. כמו שיש מהם תשע ארתים שצריכו לבלוצס מהם, כמו שגרלו נקדוש ברוך במצרים, כל הזמן אנחנו נמצאים בזמן, כן צריך מן היסור ליתן גאילה למוקו, אם אנחנו נצאת מכל מקום, אם זה טוב מהצלוחה, זאת כן אמרנו, להוציא יוקו מזוילן, מתעל השפועס, מתעל הקנייץ, איך אמר הרב שצרוף,
Und das auch eine Größe, so sagen, ungeschrieben, auch eine Größe, äußerst, wenn der Wabe so ein Kanal ein. Kultiv.